היי, ידעתם שאפשר להכין ביף ג'רקי ממש טעים בבית? כל מה שצריך זה בשר, תנור, רשת וכמה קיסמים. אני ממליץ להשתמש בבשר איכותי ורזה. הייבוש של הבשר זו אחת השיטות העתיקות ביותר לשימור מזון. אבותינו עשו את זה פשוט כדי לשמור על הבשר לאורך זמן, בלי מקרר. תאורטית, אפשר לייבש בשר בתנור 5 שעות והוא יצא אכיל. אולי אפילו טעים למישהו. אבל היום, עם תנור ומרינדה נכונה, אנחנו יכולים להכין ג'רקי כמו שצריך. אחרי שהבשר עשה קולד פלאנץ' בין 12 ל-24 שעות במרינדה, נתחיל לתלות אותו. בינתיים תדליקו תנור ל-75 עד 90 מעלות עם מאוורר. מכניסים את הבשר בין 4 ל-6 שעות, ואחרי 4 שעות אני מרשה לכם לטעום. אל תשכחו להשאיר את דלת התנור פתוחה קצת, כדי לאפשר לעדים לצאת. הבשר הזה היה בייבוש 5.5 שעות, שזה לא קצת זמן, וזמן זה כסף. הארנק שלי כבר מפוצץ, אז הנגלה הזאת הולכת לכספת.